לספר את העומק ואת הפשטות בבית מדרש עם המרחבים הגדולים שיש בעם ישראל. אני חושב שזה איזושהי סגולה מיוחדת שיש כאן בבית המדרש שלנו בחבור המיוחד הזה בין העולמות. אני זוכר שאני הייתי, באתי לישיבה בשיעור א', אז אבא שלי קצת חשש שאני אבוא לכאן. זה היה בדיוק באדר של אותה השנה שנרצח תנא מכבי, יש לנו מקום דמות. אנחנו בדיוק שיעור א' שלנו התחיל באלול שמיד אחרי זה. היו לו ככה עוד חששות גדולים שבוא לכאן וכולי. אני זוכר שהוא בא לבקר אותי בישיבה, אז גם שמענו שיעור יחד של הרב אבינר כאן בישיבה, ואז הוא אמר לי, אני ממש שמח שאתה כאן. ואז הוא אמר לי גם עוד דבר אחד חשוב, ואני חושב שמה שאמרתי, ובזה אני אסיים, כי יש פה עוד סדר של דוברים חשובים ממני. הוא אמר לי ככה, תדע לך שגם הבדיחות של הרב אבינר, תמיד אנשים צוחקים ראיתי. אבל גם מהם יש הרבה עומק ללמוד. אז אני רוצה להזמין את הרב מרדכי ציון, שתפתח את הדברים.